מדי שנה נדבקים בווירוס ה-RSV כ-60 מיליון חולים ברחבי העולם. הוא נחשב לגורם השכיח ביותר לזיהומים ולמחלות שונות של דרכי הנשימה בקרב תינוקות וילדים, כאשר כמעט כל הילדים עד גיל שנתיים נדבקים בו. ברוב המקרים, ההדבקה תבוא לידי ביטוי בתחלואה קלה, אך ילדים ומבוגרים השייכים לקבוצות סיכון עלולים לפתח תחלואה חמורה יותר שעלולה לסכן את בריאותם ולעיתים אף את חייהם. על כך, בסרטון הבא. נגיף ה-RSV הוא הנגיף השכיח ביותר שגורם לדלקת ריאות בילדים ובתינוקות קטנים. לפי ארגון הבריאות העולמי, יש כ-60 מיליון מקרים של תחלואה מהנגיף כל שנה וכ-160 אלף מקרי תמותה. שכיחות המחלה היא בעיקר בחורף, בין החודשים נובמבר למרץ. לאחר שהנגיף עובר דרך מערכת הנשימה, הוא נכנס לדרכי הנשימה התחתונות, שנקראות ברונכיולות. ולכן דלקת הריאות באותן דרכי נשימה קטנות נקרא ברונכיוליטיס. היצירות של דרכי הנשימה הקטנות האלה גורם לירידה במעבר האוויר ובעיקר החמצן לדם. ירידה במעבר החמצן לדם נמדדת על ידי מכשיר הסטורציה. בילדים שרמת החמצן נמוכה יש צורך לטפל, ויש צורך לטפל על ידי מתן חמצן. משך הדגירה של הווירוס היא כ-5 ימים, ולאחר מכן המחלה נמשכת עוד כ-3-5 ימים, אך לא נדיר לראות שהמחלה יכולה להימשך שבועיים ואף יותר. אין לנו טיפול יעיל כנגד הנגיף, ולכן הטיפול הוא טיפול תומך, כמו שנאמר קודם, על ידי מתן של חמצן. אפשר לתת גם אינהלציות כדי להרחיב את דרכי הנשימה, וגם מתן של אסטרואידים כדי להוריד את הבצקת. אפשר למנוע את התחלואה, ומעיקר המניעה הוא בדגש על אותם אוכלוסיות שנמצאות בסיכון. האוכלוסיות שנמצאות בסיכון הן בעיקר אוכלוסיית הפגים שלנו, בעיקר אלה שנולדו לפני שבוע 35. בנוסף, ילדים שיש להם מחלת ריאות כרונית וילדים שנולדו עם מומי לב מולדים. גם ילדים שיש להם פגיעה במערכת החיסון יותר חשופים למחלה קשה יותר על ידי הנגיף הזה. כמו כן, גם קשישים וגם ילדים עם מחלות אנדוקריניות אחרות או מחלות גנטיות כגון דאון סינדרום או ציסטיק פיברוזיס.